זוכר מתי צולמה התמונה הזאת? זה היה היום הכי מאושר בחיים שלי. זה היה היום שבו החלטתי להצטלם. אבל רק כשיצאתי מחנות הצילום, חיי השתנו לנצח. הייתה לי הרגשה שמישהו מתחבא מאחורי תיבת הדואר. מצאתי לי יריב! את כל חיי ביליתי בלגרום רק כאב, ואז בחלוני פתאום הופיע אויב. כן, יש מישהו בחיי שמנסה אותי להשמיד, אבל הכל לטובה, כי יש לי אויב מושפע. הדו-קרב בינינו איכותי, יש לו כובע בלי בגדים, תגידו לי זה לא אויב מדהים? כן, יש לי אויב מושבע. נאמה נאמה, או נאמה נאמה, אוי אוי, אני לא זוכר איך הולך הפסמון. אה, פיטר הפנדה, מה אתה עושה? אה, אתה הורס את קרן ההקפאה שלי? בזמן שאני שר על הרגשות שלי? אתה מת בשבילי! אתה מת בשבילי!